אנחנו נמצאים במעבר על שמו של לובה אליאב. נומי מדברת באנגלית כי יש לנו אורחת מפינלנד, קאיה. נומי לבושה לחורף, חורף עכשיו, 21 בדצמבר, היום הקצר בשנה. קאיה לבושה גם לחורף. לא, לקיץ. קאיה לבושה לקיץ. קאיה is half naked. And Nomi is dressed to kill. I don't feel hot, you know. מכאן אפשר לראות את הגדר, את הגדר שנבנתה כדי למנוע כניסת פליטים מסיני.